זו פסקה ממש פלאית לדעתי, גם בסוף יש עולת ראייה שלדעתי מתכתב עם הפסקה הזאת בדיוק, גם כן על התיקון. אז בואו ננסה לחלק איזה שנייה, נדבר על מה שהעליתם, את מה שאמרת על העתיד לבוא, איזה תורה מסתתרת פה לעתיד לבוא. ובואו ננסה לחלק שנייה את הפסקה. אז החלק הראשון, אז רב צדוק מתחיל עם זה שיש מועד, דברי הגמרא בפסחים, שיש כזה דבר קדושת המועדים בראש חודש. למה? כי היום ה-30 של חודש תמוז, הוא נקרא מועד, וזה כבר ראש חודש אב, והקדוש ברוך הוא סידר את זה שהמרגלים יגיעו בדיוק בתשעה באב, ולכן הוא עיבר את תמוז כדי שזה ייפול על זה, ומזה רואים, אומרת הגמרא, שבראש חודש יש קדושה של מועד. עד כאן, זה החלק הראשון. עכשיו, מה הקדושה הזאת? היא גנוזה, היא לא מוזכרת, היא הופיעה בבבל שאמרו הלל בדילוגים, והם הרגישו שיש שם איזושהי קדושה, אבל באמת זה משהו שהתגלה לעתיד לבוא. זה החלק הראשון, בסדר? אחר כך החלק השני זה שהחודש הזה בספר יצירה שייך לאותת. והאותת היא שייכת אל האור, כי פעם ראשונה שהופיע בתורה זה וירא השם את האור כי טוב. אז גם האור הזה נקרא אור הגנוז, כי האור הזה נגנז. וגם פה זה קשור לקדושת ראש חודש, האור הגנוז ששייך לאותת. החוש של החודש הזה זה חוש השמיעה. ואחר כך הוא מדבר על החורבן עצמו, שעלה הרהורי תשובה מאוד מאוד עמוקים, וביום הזה נולד משיח. ודרך התשובה הזאת הכל מתברר לטובה, וכל החטאים מתבררים שהם היו בעצם סדורים ושייכים לתיקון מאוד מאוד גדול, וזה פחות או יותר מה שמדברים פה. אז בואו ננסה לאט לאט, בסדר? קודם כל נשאל את השאלה הזאת. מה הרעיון להגיד שבראש חודש יש קדושה של מועדים? אנחנו יודעים שקדושה של מועדים זה תמיד אירוע שהתרחש וסביבו נולד חג. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מתגלה לישראל ביציאת מצרים, מתגלה לישראל בענני הכבוד, מתגלה לישראל ובעולם בהר סיני, מתגלה בפורים ובחנוכה בניסים נסתרים. יש ישועה, יש גאולה, יש ניסים, יש חג. עכשיו, החג הזה הוא בעצם קולט התגלות של הקדוש ברוך הוא אלינו. זה נקרא מועד. מועד הכוונה שהקדוש ברוך הוא מתוועד אלינו, נועד אלינו, מתגלה אלינו. נכון? וממילא כל חג, אתה גם לומד את המסכת שלו, אתה לומד את החוכמה שלו, הכוונה את חוכמת ההתגלות. מה השם דיבר איתך דרך ההתגלות הזאת. אבל כל חג מבוסס על זה שיש תוכן לעסוק בו. גם תוכן היסטורי, הכוונה תוכן של גאולה שהופיע על עם ישראל, וגם תוכן, הרבה מהחגים יש להם תוכן לימודי, או דרך הגמרא, או דרך המדרשים. מה המקום להגיד שבראש חודש יש קדושה של מועד? הרי זה לא מסתדר בכלל, הרי לא, בראש חודש אין אירוע. אין אירוע להתוועד איתו. מופיעה לבנה. זאת אומרת, אין אירוע של גאולה, אין אירוע של ישועה, אין אירוע שהקדוש ברוך הוא מאיר, פוגש אותנו. ממילא אין מסכת ראש חודש. אז מה הרעיון להגיד שבראש חודש יש קדושה של חג? זו שאלה שצריך להתחיל איתה, נכון? בסדר? חג נקבע לפי מתי קדשת החודש. יפה. אפשר לבוא ולומר, שכמו שאתה אומר, שהקדושה של ראש חודש זה כיוון שהיא מכינה לחגים. זה בעצם מה שאתה אומר. זאת אומרת, אם לא תקדש את הלבנה, אז לא תדע מתי יהיה החג. קידשת את הלבנה, נכנסת לחודש החדש, שם יהיה חג. אז אפשר להגיד שהראש חודש זו הכנה לחגים. אפשר גם להעמיק בזה קצת יותר, ולהגיד
שבסוף בראש חודש יש את האור של הלבנה. אז זה האור של הלבנה. זה לא רק מה שעוזר לנו לקבוע תאריכים, אלא האור של הלבנה, כאילו לעומת החמה, זה בעצם כנסת ישראל שנמשלה ללבנה. כאילו הלבנה זה, לא יודע, העולם הסובייקטיבי של האדם, נכון? אז כל חודש הקדוש ברוך הוא מחולל הדגשה קיומית חדשה. אפשר להגיד את זה? כל חודש הקדוש ברוך הוא מחולל איזשהו דגש אחר בתוך הקיום הישראלי. אפשר להגיד את זה? הכוכבים משתנים, אתם יודעים. אתם מכירים מזלות, אתה יודע? אני לא מבין בזה כלום, אבל אני יודע שכל חודש יש לו מזל אחר. מה זה מזל? מה נוזל עכשיו? מה מושפע עכשיו? באיזה אופן? באופן שיש עכשיו איזושהי הדגשה של צד מסוים של עם ישראל. ולכן אומר ספר יצירה, כל חודש יש לו שבט ששייך לחודש הזה. זה שייך לאות, לאיבר בגוף, נכון? אב שייך אל השמיעה, שייך אל האותת. זה צדדים מיוחדים של החיים שמתגלים בחודש הזה. אז אפשר לומר שיש קדושה בחודש, כי כאילו בחודש נבנה הכלי שאליו הקדוש ברוך הוא הולך להתגלות. אולי, אפשר להגיד ככה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נותן לנו עכשיו את התכונה הנכונה כדי לקלוט את ההתגלות של החודש. אתם מבינים קצת את הדבר הזה? מבינים את העניין הזה? כאילו יש קשר בין התנועה, בוא נאמר, העולמית, כאילו מה קורה בעולם לבין היכולת שלנו. כן. יש איזו התאמה ביניהם, לכן אנחנו משתנים גם. כן, זה כמו, נגיד, בוא ניתן משל. בסדר? נגיד, זה כמו שאדם נכנס עכשיו לשמוע, לא יודע, לשמוע יצירה, או לראות איזשהו מחזה. אז אתה יכול לבוא לבאדם, אתה אומר לו, תשמע, זה הולך להיות ארוך, אתה צריך להיכנס רגוע. בוא תשב שנייה באיזה מקום, תשתה משהו, תירגע. אם אתה לא תהיה רגוע, אם אתה לא תהיה באיזשהו מצב רגשי מסוים, אתה לא תקלוט מה שקורה. אולי יש מקום הפוך, שבן אדם לפעמים צריך להיות במרץ, באיזושהי התפרצות, באיזושהי שמחה אדירה, כדי לקלוט מה הולך להיות. סתם, משל כזה, אתם מבינים? אז כאילו בכל ראש חודש, הקדוש ברוך הוא מעורר בנו איזושהי תכונה. הוא אומר, את התכונה הזאת אתם צריכים כדי להיפגש איתי החודש. אז בחודש, נגיד, אבל אני אומר, בחודש ניסן, הקדוש ברוך הוא מעורר לנו איזושהי צמיחה כזו, כדי שנפגוש את ההתגלות של פסח. בחודש ניסן, נגיד, אומרים שראש השנה למלכים זה חד בניסן. כן. כאילו, אולי זה כאילו משפיע את האור של... כן. האור של החודש הזה של... כן, הבנתם באיזה אופן? באופן הזה שקודם כל נפתח בתוכנו מרחב מסוים, שאיתו, בתוך הכלי הזה, הקדוש ברוך הוא הולך עכשיו למלא תוכן. זה מעניין, לא? לחשוב ככה. מה אתם אומרים? זה נשמע לכם? בשני המקרים, זה, הנה, האור של ראש חודש. בשני המקרים, זה הכנה לקראת החג. בסדר? מה זאת אומרת? זאת אומרת, בשני המקרים, ראש חודש הוא בעצם מצביע על זה שיש קדושה לעם ישראל. ישראל מקדשים את הזמנים. אז לישראל יש תפקיד בעולם. ובעצם ישראל הם מי שהקדוש ברוך הוא הולך להתגלות אליו. זאת אומרת, בשני המובנים האלה אפשר לומר ככה, שראש חודש היה אפשר להגיד שהקדושה של ראש חודש זה שיש לקדוש ברוך הוא כתובת להתגלות בעולם. כי אם לא היה את עם ישראל, מי הקדוש ברוך הוא היה מתגלה? הקדוש ברוך הוא רוצה להוציא איזה עם ממצרים, כדי לגלות שיש בעולם הזה חירות.
איזה עם יכול לצאת ממצרים? רק עם שהוא נאמן לבורא. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת תורה, אז הוא שואל את כל האומות, רוצים תורה, רוצים תורה, רוצים תורה. איזה עם מוכן לקבל תורה? עם שהוא אוהב את השם, עם שאוהב את התורה. אז קדושת ראש חודש במובן הזה, זה שיש לקדוש ברוך הוא כתובת להתגלות. היה אפשר לתפוס ככה את ראש חודש. זאת אומרת, כל מה שמשותף למה שאמרנו עד עכשיו, זה שראש חודש זה בעצם אמצעי, זה הכנה. אז למה יש בו קדושה? כי בראש חודש מתגלה הכלי שאותו הקדוש ברוך הוא הולך למלא באור במהלך החודש, לפי החגים שיבוא. זה אפשרות אחת, כן. אבל קובע מתי הקדוש ברוך הוא. או, יפה. אז כבר מרגישים שיש בראש חודש יותר מזה. ועל זה אני רוצה להתחיל בראש חודש ואולי להגיע לתשעה באב דרך ולדבר על האור הגנוז הזה, בסדר? ועל הדברים שלנו. זאת אומרת, אפשר להגיד שבראש חודש יש קדושה אחרת. זה לא רק אמצעי שאיתו הולכים לפגוש את הקדוש ברוך הוא, אלא בראש חודש יש אור גנוז. והאור הגנוז הזה שייך לתשעה באב. מה זה האור הגנוז הזה שיש בראש חודש, ומה זה האור הגנוז הזה שיש בתשעה באב? אז בשביל זה צריך לנסות להבין מה זה אור לא גנוז. האור הראשון נגנז, נכון? הנה. זה אור גנוז או לא גנוז? הלבן הזה זה אור גלוי. כן, לא גנוז. לא גנוז בכלל. מדי לא גנוז. מדי. יש אור מיוחד, שלעתיד לבוא כתוב שהחמה תהיה שבעתיים כאור שבעת הימים, ואז יתגלה האור הגנוז. אני שואל, מה זה האור הגנוז? רב צדוק רומז פה, כמו שאמרת, אבל הוא מכסה לנו, הוא אומר, זה יהפוך את הכל לטוב, זה מדרגה חדשה של תורה, זה מדרגה חדשה של חיים. אז כדי להבין מה זה אור גנוז, בוא נבין מה זה אור גלוי. מה זה אור גלוי? שמש. שמש, שהיא לא שבעתיים כאור שבעת הימים. אור גלוי, אני חושב, זה אור שאומר שיש פער בינו לבין העולם. זה נקרא אור גלוי. אור גלוי זה אומר שזה אור שבא מבחוץ. יש מקור אור, הוא גלוי. ועם מקור האור הזה אתה מאיר לעולם. מה אתם אומרים? זה נשמע לכם? אור גלוי זה תמיד מקור אור חיצוני שמאיר פנים. אז מה זה אור גלוי של הקדוש ברוך הוא? אירוע חיצוני לחיים. יציאת מצרים. יש את החיים, יש את העולם. הקדוש ברוך הוא מגיע עם אור ומוציא אותנו ממצרים. הוא מוציא גם את מצרים ממצרים, רק הם לא נשאר מהם כלום, ואנחנו המשכנו הלאה. מה זה אור גנוז של סוכות? יש ענני כבוד. יש נס שקוראים לו ענני כבוד, זה אור שמגיע מחוץ לעולם, והוא מתגלה בעולם, כאילו הפוך. אתם מבינים? אור גלוי זה אור שמגיע מבחוץ. מה זה אור גלוי? תורה עד תורתו של משיח. זה נקרא אור גלוי. זה אומר שאיך אתה דבק בהשם? איך דבקים בהשם באור גלוי? לומדים על רצון השם והולכים לעשות רצונות. תודה רבה. זה נקרא אור גלוי. זאת אומרת, למדת עכשיו על הטוב האלוקי, על איך נראה הטוב האלוקי, ואתה יוצא לממש אותו. בסדר? זה נקרא אור גלוי. ולכן ככל שאתה יודע יותר תורה, ככה אתה יכול יותר לממש את האידיאלים האלוקיים, את החוכמה האלוקית. אתה יכול לעשות יותר טוב בעולם. איך נראה בן אדם לחברו באור גלוי? אתה רוצה לשבת בבית. אתה רוצה שיעזבו אותך בשקט. אבל אתה יודע שחשוב לעזור. אז אתה מחפש מישהו לעזור לו. לפעמים אתה יכול לעזור למישהו בכוח, כי אתה יודע שחשוב לעזור. ואז אתה מעביר מישהו את הכביש שהוא לא רוצה. אבל באופן עקרוני, זה אור גלוי, פירושו של דבר, אני יוצא מעצמי כדי לעשות טוב. אני יוצא מעצמי כדי לעשות רצון השם. אני לומד תורה ויוצא לקיים אותה.
זה אור. זה אור גדול. כי אם אני הייתי נשאר בתוך עצמי, אז אני הייתי במצרים. אם הייתי נשאר בתוך עצמי, לא הייתי עושה טוב, ולא הייתי חי אמת. איך אני עושה טוב וחי אמת? אור גלוי. אור גלוי זה בעצם תעודת עניות לעולם. אור גלוי זה סוג של חילול השם. ולכן, כיוון שגלוי ישראל, אין לך ביטול תורה גדול מזה. כי אור גלוי, פירושו של דבר שהעולם, שריבונו של עולם ברא, הוא לא מספיק טוב. ולכן צריך בעצם, מה? תיקונים. תיקונים, כמו שאומרים. מתי צריך תיקונים? לעשות תיקונים? שהחיים לא בסדר. אז בעצם הקדוש ברוך הוא יצר יצירה. אתם יודעים שהעולם הזה הוא לגמרי של הקדוש ברוך הוא. אתם ידעתם את זה? אתם יודעים את זה? שהעולם הזה הוא לגמרי של השם? ידעתם את זה או לא? בגלל זה יש כאלה שמכנים את הקדוש ברוך הוא הבורא. שמעתם פעם? זה אומר שאין משהו בעולם שהוא לא של הקדוש ברוך הוא. אם חלילה מישהו מאמין שיש משהו קמצוץ, גרגיר חול אחד שהוא לא של הקדוש ברוך הוא, זה כפירה, נכון? ובכל זאת צריך לצאת מהעולם הזה. תגידו לי, זה נראה לכם אמונה או כפירה? מה שאמרתי עכשיו. לצאת ממצרים זה אמונה או כפירה? הקדוש ברוך הוא שם אותנו במצרים. זה מה שפרעה אומר למשה. לא הבנתי. זה שהכל נברא, לא הופך את זה יש מדרגות שלנו, יש צבעים שונים לשוק. יפה. אז בעצם, נכון, יש בעולם דברים לא מתוקנים, יש חושך. אז צריך אור גלוי שילחם בחושך. אבל המלחמה של האור הגלוי בחושך היא מלחמה חלקית בלבד. כי היא בעצם אומרת שאף על פי שאתה נמצא בעולם לא מתוקן, אתה עדיין יכול לצאת ולהיפגש עם השם. זה נקרא חילול השם. אבל זה גם קידוש השם. תודה רבה. אבל אתם מבינים את הבעייתיות שבאירוע? זה אירוע בעייתי. אנחנו נמצאים באירוע בעייתי מאוד. בסדר? היום פחות. אבל הגלות זה אירוע בעייתי. נכון? יופי. אז עכשיו, אחרי שהבנו את המדרגה הזאת, שזו מדרגה שכדאי להקדיש עליה את הדעת, לא רק בערב תשעה באב, באופן כללי, אני חושב כדאי להקדיש, אנחנו משתדלים לתת לה מקום. אז איך עוברים... כל משבר, כל צרה, כל משבר, כל צרה, כל תקלה, זה מה שרב צדוק אומר. בדיוק. ולכן כל משבר, כל צרה, כל תקלה, היא עתידה להתהפך למשהו אחר. עכשיו, אבל רגע, עוד שנייה נגיע לשם. איפה היינו? איך הופכים את האור הגלוי לאור גנוז, נכון? שם היינו? זאת אומרת, יוצא שבראש חודש מתנוצץ האור של העתיד לבוא, האור שהיה ראוי להיות לפני שהעולם נפל וצריך לצאת מהעולם כדי לפגוש את השם, אלא האור שאומר שהעולם זה עולמו של השם. האור הזה של אור שבעת הימים, זה אור הבריאה. זה הקדוש ברוך הוא שהוא מתגלה מתוך העולם, מופיע מתוך החיים, נכון? שייך לתורתו של משיח, שנולד בתשעה באב. אז איך עוברים מהאור הגלוי לאור הגנוז? דרך ראש חודש, נכון? כאילו בראש חודש יש איזושהי התנוצצות של האור הגנוז. איך? וזה מגיע לתשעה באב. איך? מי הראשון שהתחיל להרגיש את ההתנוצצות של האור הזה? אז הוא אומר שאול המלך גם, הוא מביא פה, אבל בעיקר איפה התחילו להגיד הלל בראש חודש? בבבל. זאת אומרת, מי הראשון, בארץ ישראל לא אמרו, מי הראשון שהרגיש את ההתנוצצות של האור הזה? בגלות. בגלות. זה תשעה באב. תשעה באב התחיל בבבל, אז בתשעה באב התחילו להרגיש את קדושת ראש חודש. לכן עוד פעם, קדושת ראש חודש מוזכרת בהקשר של תשעה באב, אבל עוד פעם, מה זה אומר? איך עוברים מהאור הגלוי לאור הגנוז? זה השאלה שאנחנו מנסים למצוא לתשובה. אז מה התשובה? אז יכול להיות שפה צריך לחזור ולהגיד שראש חודש, כמו שאתה אמרת, הוא עומד למעלה מהמועדים.
זה לא רק אמצעי שעוזר לי להגיע למועדים, כי עובדה שישראל יכולים לשנות את התאריך של המועדים, ובשמיים יפסקו כמותם. זאת אומרת, אפשר להגיד שקדושתם של ישראל לא נובעת בגלל שהם המשוגעים היחידים שמוכנים ללכת אחרי הקדוש ברוך הוא במדבר. גם. וקדושתם לא נובעת כי הם המשוגעים היחידים שמוכנים לקבל תורה בסיני. גם. וכן על זה הדרך. אלא הקדושה של ישראל נובעת במובן מסוים בגלל שזה עם זו יצרתי לי, תהילתי יספר. זאת אומרת, הקדושה של ישראל נובעת בגלל שהוא מקדש את הזמנים. נו, מה זה אומר? הוא מחליט מתי הוא נגע. הוא מחליט מתי? השם מופיע בחיים שלו. אתה אומר, הוא שותף בגאולה שלו. יש הופעת השם בחיים שלו. מה זה אבל הנקודה הזאת? זה משהו מנותק ממנו. בדיוק. זאת אומרת, יוצא בעצם שכל אור גלוי הוא גם אור גנוז. זה יפה לפלאים. שכל אור גלוי הוא גם אור גנוז. הבנתם את הנקודה הזאת? שיש לבנה. אין רק חמה, יש גם לבנה. מה הכוונה? הכוונה שכשמתרחש אירוע חיצוני, הוא רק נראה חיצוני, אבל בעומק הוא פנימי. זאת אומרת, זה שהקדוש ברוך הוא בחר להוציא את ישראל ממצרים, זה לא רק כי הם נבחרו בקפידה לפרסם את שמו בעולם. זה שהקדוש ברוך הוא בחר בישראל לתת להם תורה, זה לא בגלל שהם נבחרו בקפידה להיות אדוקים ונאמנים ללכת אחר מצוותיו וחוקיו. אלא יש תורה שבעל פה. ובתורה שבעל פה, הקדוש ברוך הוא אומר, ניצחוני בניי. ניצחוני בניי. אם נתת להם תורה רק כי הם אמצעי להופיע את חוכמתך, איך הם ניצחו אותך? לא הבנתי. ואם הוצאת אותם ממצרים כדי לגלות שארץ ישראל היא פתח גן עדן, אז איך אתה לא מכניס אותם לארץ 40 שנה? לא הבנתי. אתה מתגלה או לא מתגלה? מה התשובה? אני מתגלה בקצב שלהם. זאת אומרת, כל אירוע חיצוני, כל מצווה, כל תורה, כל פסוק, כל חג, כל הערה של אור גלוי שבאה מלמעלה, היא באה לפתוח בתוכנו את האור הפנימי שלנו, שעד עכשיו היה סגור. אחרי חטא אדם הראשון נסגר השער, לעת החרב המתהפכת, גן עדן נסתם. אז אנחנו לא מצליחים בעצם להיות מוארים באור הראשון. מה זה מוארים באור הראשון? להיות נבואה מהלכת על שתיים. זה נקרא שכל ישראל אם אינם נביאים, בני נביאים. מה הכוונה? כשהנביא רואה מחזה חי, הוא שומע את הקדוש ברוך הוא מדבר, אבל איך הוא שומע אותו מדבר? מתוך המחזה. זה נקרא להיות נביא. נכון? אף פעם הקדוש ברוך הוא לא מדבר עם נביא דיבור של רב ותלמיד. הוא לא מלמד את הנביא סוגיות בשום מסכת. הנביא צריך לדעת את כל הסוגיות לפני שהוא נהיה נביא, בדרך כלל. אבל כשהקדוש ברוך הוא מדבר עם נביא, הוא לא מלמד אותו סוגיה. איך הוא מדבר איתו? כשהוא בלי בגדים. מה זה בלי בגדים? בלי בגדים פירושו דבר שאין על עצמו כלום חוץ מעצמו. זה חשוב פעם אחת לעסוק בסוגיות האלה. תמיד הקדוש ברוך הוא מדבר לא רק לנביא, אלא כאילו הוא מדבר את הנביא. אז אין על עצמו כלום חוץ מעצמו. בסדר? זה הכוונה שאין עליו בגדים. אין לו וורטים לנביא. אין לו רעיונות יפים לשולחן שבת, וגם אין לו זיכרונות מהמסכת האחרונה שהוא למד. יש לו את השם. קיצוני קצת להגיד, אבל צריך להגיד את זה. בסדר? כשהקדוש ברוך הוא מדבר עם משה רבנו, זה נבואה. הקדוש ברוך הוא לא לימד את משה רבנו תורה במובן הרבני. בגלל זה כתוב, משה קיבל תורה מסיני.
נכון, הוא מסרה, הוא מסרה. התורה לא נמסרה למשה, קיבל אותה. איך הקדוש ברוך הוא דיבר עם משה רבנו? זה חשוב להגיד את זה, סליחה שאני... נו, תגידו לי. אפשר לחשוב שהוא לימד אותו תורה. היה לו את הרב הכי טוב שיש. קודש בריחו. איך הקדוש ברוך הוא לימד את משה רבנו תורה? כתוב בנבואה, מה אני אעשה? כתוב שזה הנבואה. אז מה? הקדוש ברוך הוא דיבר את העולמיות למשה רבנו כתורה. ולכן משה רבנו יכל לראות את כל העולם ועולמי העולמים ואת מה שעומד במציאות כדיבור של השם. אני יודע שזה קשה, אבל כדאי להתחיל להתרגל לחשוב ככה. כי כשהשם דיבר עם משה, היה לו גילוי הוויה. זה השם של חודש אב. אז משה רבנו לא למד, לא נעים לי להגיד דוגמאות כל כך, אבל הוא לא למד, הוא לא למד ש"ס. הוא גם לא למד תורה שבעל פה, הוא גם לא למד תורה שבכתב. הוא למד הוויה. זאת אומרת, ההוויה, הקדוש ברוך הוא התגלה דרך ההוויה על משה רבנו. משה רבנו בעצם למד את המשמעות האינסופית של המציאות כולה. זה דברים שצריך לעסוק בהם הרבה, אבל חשוב כאילו להבין את זה. עכשיו, בואו נחזור רק לתשעה באב, וזה נסכם ונסיים. הקדוש ברוך הוא התאווה שיהיה לו רב תחתונים. כן. אולי כל עבודה, האדם זה לחבר פנימי ואלוקי. כן. או לקדש את ה... נכון. וזה הצד, כאילו, הקצה היותר הגבוה של האדם, שמה שאין לו מלאך. נכון. נכון מאוד. שמה שאמר שזה כאילו משה הוא מלאך, כאילו הנביא מלאך. לא, הנביא לא מלאך, הנביא חי. המלאך הוא מלאך. אבל הנביא הוא חי. זאת אומרת, הוא שותף להופעת החיים השלמה. יש לו יצרה? בוודאי. אם לנביא אין יצרה, הוא לא יכול להתנבא. כי ברגע שנגנז יצר דעבודה זרה, גם נגנזה הנבואה. גבל תארי לקום בבוקר? הנביא? לא נראה לי. אבל יש לו יצרה אחר. בוודאי. בלי יצרה, אז הוא לא יכול לתפקד. יש לו יצר קיום. יש לו יצר אדיר של קיום. ודרך יצר הקיום, הוא מבין את המשמעות של יצר הקיום הזה. הוא מבין את המשמעות שהחיים עצמם הם מביעים קודש. בואו נראה את הסוף. זה נקודות שצריך לפעמים, אנחנו רק פותחים את זה לשנה הבאה, כן? אז זה רק ההכנה לסוגיות של שנה הבאה. אז רק בואו נגיע רק לסוף. אז הסוף אומר שכל אור גלוי הוא גם אור גנוז. זאת אומרת, בסדר? כל אור גלוי הוא גם אור גנוז. בסוף, יציאת מצרים זה אירוע שהוא מתרחש בתוך עם ישראל. כן? וכל החגים כולם זה בעצם פותח מרחבים שבהם אנחנו זוכים להכיר מחדש את עצמנו. אנחנו לא מכירים רק מה קרה לנו ביום הזה. אנחנו לא מכירים רק לאן השם לקח אותנו ביום הזה. אנחנו כל חג מכירים מחדש את עצמנו, ולכן צריך לשמוח בחג, אחרת אין שום עניין לשמוח בחג. אם אתה צריך להיפגש עם הקדוש ברוך הוא, אז מה העניין? אלא השמחה פירושו של דבר, תשמח בחג עד שתבין שהאור הגלוי הוא אור גנוז. אין הנבואה שורה מתוך שמחה. בסדר? אז תחשבו על זה, לעתיד לבוא, תחשבו איזה אותיות של תורה יתגלו מתוך העומק של החיים שלנו. הקדוש ברוך הוא ידבר מתוך החיים שלנו, ידבר את החיים שלנו. זה מדרגות עליהם אור רומז, זה האור הגנוז, זה האור של תשעה באב. אז רק איך זה קשור אבל לחג עצמו. לא זכינו לקרוא בסוף את העולת ראיה, איזה יופי, זה העולת ראיה. זה ובטובך הגדול לשוב חרון אפך מעמך, מעירך, מארצך ומנחלתך. פה ממש הוא כותב את הדברים האלה. אבל טוב, אתם יודעים מה, בואו רק נקרא את זה. את השתי שורות הראשונות וזה לסיים. כתוב, יש טוב סתמי שהוא מתייחס לכל דבר מצד פרטיותו, ולכל זמן מצד ערכו המיוחד.
כל זמן מצד ערכו המיוחד, זה אור גלוי, מה קרה בזמן הזה, מה התגלה בזמן הזה, לאן השם לקח אותנו בזמן הזה, מצד השקפה פרטית זו יש מקום לחרון אף שעושה רושם, כי אם אתה דבק לאן שהשם לוקח אותך, אז אתה מוצלח, ואם אתה לא משתף פעולה במה שהשם רוצה לגלות לך, אז אתה נכשל, אבל הטוב הגדול הוא הטוב העולה מהכללות המאוחדת של כל הפרטים, בין פרטי הזמן, בין פרטי המקום, בין פרטי המציאות בכללותה. והנה הנושא של הטוב הגדול בתכונת נצחיותו הוא כנסת ישראל בתור עם השם. שמעתם? הטוב הגדול מתגלה בכנסת ישראל. שאם מביטים באספקלריה של הטוב המצומצם, ישנם דברים במציאות מצד הפרטים שמביאים את חרון האף, אבל כשמשקיפים על הכלל כולו, אנו אומרים כולך יפה רעייתי ומומן בך. את הגילוי הכי עליון של הקדוש ברוך הוא. הטוב יוצא לפועלו דווקא כשהוא מרוכז בנקודת האורה, ואז הוא אומר דווקא שירושלים היא ירושלים, וארץ ישראל היא ארץ ישראל, וכל החיים בנויים ועוצמתיים וחיים, רק אז הטוב הגדול יוצא לפועל. מה בעצם כתוב פה? כאילו כתוב פה שבתשעה באב אנחנו נוגעים בנקודה שכשנעלם הקודש אנחנו נעלמים איתו ביחד. זאת נקודה שאין לנו יכולת לגעת בה בצורה חיובית. שמופיע הקודש גם אנחנו מופיעים? לא, אין לנו עוד יכולת לעשות את זה. כשמופיע הקודש אנחנו מקיימים אותו. אנחנו נחלצים להיות נאמנים לו. אנחנו מממשים את האידיאלים האלוקיים עד כמה שאנחנו יכולים, אור גלוי. אבל כשמופיע הקודש אנחנו עדיין לא מרגישים שאנחנו והוא זה אותו דבר. מתי אנחנו מרגישים את זה ממש? שכשנחרב הקודש, נחרבנו אנחנו. כשנחרב ארון הברית, נגנז, נעלמה התורה מהעולם, נעלמנו אנחנו. יש פייד אאוט של חיים בתשעה באב. אדם מרגיש כאילו שאין לו חשק לחיות בתשעה באב. כי לקדוש ברוך הוא אין חשק להיות פה, אז גם לא אין חשק לחיות, כאילו. מיד בחצות היום זה משתנה. אבל עצם זה שאתה מרגיש שכשרגע אחד הקודש מתרחק מהעולם, באותו רגע גם אתה נעשה דהוי, עלית על נקודת האור הגנוז בעצמה. כי עכשיו כשתחזור ללמוד, אז אתה מבין שכל מפגש עם החוכמה האלוקית, כל מפגש עם הקודש הגלוי, הוא בעצם מפגש עם נבואה של העתיד לבוא. שהנבואה של העתיד לבוא, פירושו של דבר שישראל זה המחזה שדרכו הקדוש ברוך הוא מספר לעולם על עצמו. ולכן העיר צריכה להיות בנויה. ובטובך הגדול ישוב חרון אפך מעמך, מעירך, מארצך, מנחלתך. כשישראל מאמינים בחייהם עד בלי קץ ועד בלי גבול, באותו רגע הם הופכים להיות חזון. שבת חזון. באותו רגע הם הופכים להיות חזון, שדרכו השם יכול להתגלות בעולם. זה אור גנוז. זה כמו העולם שנברא לפני חטא עץ אדם הראשון, שכל נקודה בעולם סיפרה את הסיפור הכי עמוק של הקדוש ברוך הוא על עצמו. כל העולם היה מרחב של נבואה של גן עדן. כשאדם נפל, הפכנו את החיים ואת הקדוש ברוך הוא לרחוקים. בסדר? אז קצת כשנוגעים בנקודה הזאת של תשעה באב, אז תחשבו איזה עוצמה אדירה ואיזה חשק אדיר. אור החיים אומר, אם האנשים היו יודעים את קדושת התורה, היו משתגעים אחריה. היו הופכים להיות נביאים, היו מורידים בגדים כשהם לומדים, לא במובן המעשי, לא, כן, לא כדאי. אבל במובן, רשב"י הוריד בגדים כשהוא למד תורה והתכסה בחול במערה, ואז יצא ספר הזוהר. זאת אומרת, כשאנחנו לומדים תורה, אין עלינו שום דבר שהוא לא אנחנו. יש עלינו את דבר השם, יש עלינו אספקלריה מהירה, יש עלינו אור אין סוף, אבל אין עלינו שום דבר שהוא לא אנחנו. כי אנחנו בהתהוות מתמדת של גילוי אור השם בעולם. זאת השם שנזכה קצת להתקדם לשם עוד לפני תשעה באב שיופיע כחורבן, תשעה באב שיופיע כבניין המקדש השלישי, זה קרוב, זאת השם.